איזה צחוקים, אחי. עכשיו אספר לכם עוד סיפור מהמם. אתה הולך לפי טיימליין, אני אוהב את זה. התחלנו מ-86, הגענו ל-92. יום, אני זוכר את החודש, זה מדהים. יש אנשים שהם לא, חמי, אתה ישבת עם יומן, ואתה אמרת יום אחד, מי שרוצה לשמוע את החרה הזאת. אצלי אתונה לא הייתה פולשת לתרוי, אני הייתי כותב. אז אספר לכם סיפור גדול, אבל באמת. אוקיי, אוקיי. רגע, אבל תתחיל ממש, לך ליד, אחי, כי הסיפור שלך הוא מטורפים, ואתה כאילו, טוב, זה היה, נקסט, אנחנו, תאכיל אותנו ליד. כן. אז יש את המגישה הפופולרית, הדוגמנית והשחקנית רותם סלע. נכון? יש כזה דבר? כבר סקרנת, כבר סקרנת. האורחת הבאה בפודקאסט, כן. ורותם סלע, הזמין על החתונה שלה מופע משותף שאני הפקתי, שופענו שמיר מקפלן, אנוכי, יאלי סובול ואפרת גוש. ואנחנו עושים לא מעט מופעים משותפים כאלה, זה מועד, בעיקר באירועים סגורים של חברות הייטק, וזאת הייתה חתונה של רותם סלע, שהייתה אז בראשית דרכה כרותם סלע. וכל זה היה אם אני לא טועה בביטן אחד שם בגנת תערוכה, מאוד חתונה מאוד מפונפנת, כל הצליח לי במשטר כזה, כל המתוקתק, וזה קיצו. אנחנו, המופע הזה מופע משותף, כולם על הבמה כל הזמן, שרים ביחד, פינוק. אנחנו עולים לבמה, מנגנים עכשיו, האיש שלה, זה שהתחתנה איתו, הוא בן אדם מתוק וביישן, הוא כנראה קצת שתה, ובאחד השירים, זה השיר של אירמי, אז חברים שלו דחפו אותו לבמה, שיעלה וישיר יחד איתנו. הוא עכשיו בן אדם הכי ביישן, הוא כזה, הוא ממש מתוק. איך שהוא עולה לבמה, המנהל הצגה שלנו, שהוא כזה מבחינתו, הוא לא רואה ממטר, אתה יודע, אסור לעלות על הבמה וזה, הוא לא יודע מי ומה, הוא קפץ על הפיצת בושידו, ואיף אותו מהבמה, באלימות ידנית, פשוט את החתן, אתה קולט, וכזה, ואירמי אומר לו, לא, והוא לא מביא, אתה יודע, הוא בשיגאון, הוא בטירוף, וזה, תשמע, זה היה באמת אחד ההיילייטים, או דאונלייטים, או איך שאתה תקרא לזה, הכי גדולי שאני אמרתי, זה היה כזה רוק אנד רול. אתה מבין? הוא קפץ עליו, אני רואה את כמו בסלו מושן בסרטים. איזה משוגע, אחי, זה לא היה לנו אף פעם, נכון? העיף חתן ככה? העיפו את החתן מהבמה. העיפו חתן מהבמה בחתונה שלו. יואו, אחי, רגע, שאתה אומר העיף אותו כאילו באלימות, זה כאילו הוריד אותו שכאילו החתן כזה, לא, גם הוא, אתה יודע, הוא גם מסכן, הוא באמת בחור כזה נחמד, וזה היה איזה מין הצטלבות אבסורדית כזאת, שאדם, כמובן שאני לא אזכיר שמות, אבל אנחנו קוראים לפעולה כזאת לעשות לו על שמו. אם מישהו כאילו... זה כבר ידוע בחבר'ה, כאילו. כן. רגע, אבל אוקיי, אז שהורידו אותו מהבמה, איך הערב המשיך רגיל, כאילו? הערב המשיך רגיל, אז תשמע, זה שמחלו לנו על העניין הזה וסלחו לנו על זה, זה באמת ראה אצילות ונדיבות לב גדולים. וואלה, הם שכחו מזה, הם כאילו לא, הם מבחינתם כזה שכחו על זה. הם החליקו וזה, אבל תחשוב, אתה יודע, זה ביג, ביג נו נו. ממש, אחי, גם האיש שלה, אם אני זוכר נכון, הוא מישהו רציני בתחום, כאילו איזה איש עסקים כזה, אתה יודע.
כן. הוא בסדר, הוא מסודר, הוא מאורגן. יודעים שיש אינטרנט ואנשים יכולים לבדוק תוך כדי שאנחנו מדברים. בסדר, אחי. שתן להם פצח את זה לבד, אנשים אוהבים את העבודת ידיים. אוקיי. איזה משוגע זה, אחי. ואיך המנהל הצגה הרגיש אחרי זה, כאילו שהוא הבין שהוא החתן, מה, איך הוא היה? די נבוך. כולנו היינו כולנו בשוק. אני, בסדר, וכולם, הכל נסלח ונמחל. שיו, פוף.